שלום, תודה שחזרתם אליי. אנחנו כבר ממש ממש קרובים לחישוב ערכים עצמיים ווקטורים עצמיים. אבל נצטרך לעשות עוד צעד אחד קטן לפני זה. עוד צעד אחד קטן לפני זה, אז הנה מוטיבציה, למה אנחנו צריכים את זה. בואו נתחיל. אז אני מזכירה שוב את ההגדרה, יש לי וי מרחב וקטורי מעל לשדה F, ממימד N, המימד יהיה חשוב הפעם, T מביא ל-V, אופרטור לינארי. v שונה מ-0 ב-v נקרא וקטור עצמי של t אם קיים סקלר למדה כך ש-t v שווה למדה-V, ולמדה כמובן נקרא ערך עצמי של t המתאים לווקטור v. הנה עוד כמה דברים שראינו, t נקרא לחסין מעל f אם קיים ל-v בסיס b, כך ש-t לפי b אלכסונית, וקטורים עצמיים השייכים לערכים עצמיים שונים הם בלתי תלויים לינארית, ועכשיו הצלחנו כבר למצוא שני משפטים שהם הכרחי ומספיק ללכסון. טילח מעל F כמובן, אם ורק אם קיים בסיס של V המורכב כולו מוקטורים עצמיים, אם ורק אם סכום כל הריבועים הגיאומטריים שווה ל-M, לשני משפטים. כלומר, בהינתן אופרטור, אם את רוצה לעבוד עם מטריצה, ואת רוצה לעבוד עם מטריצה אלכסונית, אין לך ברירה, את צריכה למצוא בסיס שמורכב מוקטורים עצמיים. אז ברור לנו שלמצוא וקטורים עצמיים ולמצוא ערכים עצמיים, זה המפתח לבעיה שלנו. עשינו כבר הרבה מאוד עבודה, ועדיין חסר לנו עוד דבר אחד קטן בשביל להתקדם. והנה המוטיבציה למה שחסר לנו, בשביל שבאמת נוכל לחשב. כן, אנחנו עומדים לעשות עכשיו פעולה שתעזור לנו מאוד בחישוב ערכים עצמיים ווקטורים עצמיים, והמוטיבציה מראה לנו למה אנחנו עושים את מה שאנחנו עושים. אז בואו נראה. אמרנו שיש לנו v מרחב וקטורי ממימד n, t מביא ל-v אופרטור לינארי, ובשלב הזה כבר הבנו שמציאת ערכים עצמיים ווקטורים עצמיים לאופרטור t מאוד חשוב. למה? כי אז אפשר להציג את t עם מטריצה אלכסונית, לעבוד עם מטריצה אלכסונית אומר חיים קלים. קל לעשות חישובים. עכשיו נשאלת השאלה, כמובן, איך מחשבים אותם? איך נמצא ערכים עצמיים ווקטורים עצמיים? כלומר, אם תיתנו לי T, איך אני אמצא וקטור V, שהוא שונה מ-0, באיזשהו סקלר, למדה ב-F, כי אין לי לא את זה ולא את זה, שיתקיים לי ש-T שווה ללמדה V, ובלי לנחש. אז אם אנחנו רוצים לעשות חישובים, כבר ראינו. לעבוד עם T, קשה לעבוד עם מטריצות זה קל, ולכן גם ערכים עצמיים וגם וקטורים עצמיים נרצה לחשב באמצעות מטריצות. אבל אנחנו רוצים אופרטור. טוב, זה לא נורא, כי אנחנו יודעים לעבוד עם מטריצות, יודעים לעבור מ-T למטריצה, מה אנחנו לא יודעים? מה אנחנו מחפשים? אני יודעת מה זה וקטור עצמי וערך עצמי עבור אופרטור. V שונה מ-0 ב-V, כך ש-T-V שווה ל"ד v ובמטריצות, מה אני מחפשת? מה אני צריכה לחפש בהינתן מטריצה? כדי להבטיח לעצמי שאם את זה אני אמצא, אני אוכל למצוא v שונה מ-0 ב-v וסקלר, כך ש-tv שווה λ-m-v. מה אנחנו מחפשים במטריצות? במילים אחרות, מה זה אומר להיות ערך עצמי ווקטור עצמי של מטריצה? של וקטור, של אופרטור, אני כבר יודעת. אם יהיה לי t v שווה למדה, V, זה יוביל אותי למטריצה אלכסונית. מה אני צריכה במטריצה? איך אני אדע מה לחפש? בואו נראה. אלה הנתונים שלנו מחפשים T, V שווה למדה, V עבור v שונה מ-0. אז כמו שאמרנו, לעבוד עם t זה קשה, אין בעיה, נעבור למטריצות. בשביל זה אנחנו רוצים לדעת, כשלדעת מה מחפשים, אנחנו רוצים לדעת מה לחפש במטריצה שיוביל אותי לזה ש-T-V שווה ל"ד. איך יראו וקטורים עצמיים ווקטורים העצמיים כשמסתכלים על מטריצה מייצגת? למה? כי מ-T עוברים למטריצה מייצגת. עכשיו יש לי מטריצה, אוקיי? מה מחפשים עכשיו? זה המשפט שלנו. אם בהינתן אופרטור אנחנו עוברים למטריצה, זה המשפט שמאפשר לנו לעבוד עם המטריצה המייצגת במקום הנוסחה של T. אז יש לנו מטריצה מייצגת לפי בסיס B שבחרנו, קורדינטות לפי B, כופלים, מקבלים את התמונה לפי B. עכשיו, כשיש לי פה מטריצה, אני שואלת את עצמי, מה יקרה כשכאן T של V יקיים למדה v מה הבעיה? בואו נציב ונראה מה קורה שם. כלומר, בואו ניקח v שונה מ-0 וקטור עצמי של t, עם ערך עצמי למדא, ונציב כאן במקום tv, בואו נכתוב למדא v, נראה מה קורה, אז נדע מה מחפשים. אהה, הנה המשפט, נציב כאן למדא v, ומה קיבלנו? יש פה למדא v, קורדינטות של למדא v זה כמו למדא פעמים הקורדינטות, זה סקלר שכופל את כל הרכיבים, אפשר להוציא החוצה. את זה כבר ראינו. ותראו מה קיבלנו. בואו תסתכלו על ההתחלה ועל הסוף של השורה הזו. tb vb שווה vb. מטריצה כפול וקטור וקטור. שווה סקלר, כפול אותו וקטור. מטריצה וקטור שווה סקלר כפול אותו וקטור. רק שהפעם הוקטור u נמצא ב-fn. v נמצא ב-v. u נמצא ב-fn. אהה, אם t v שווה ל"ו ואנחנו עוברים למטריצה מייצגת, ועכשיו יש לכם מטריצה ביד, תחפשו וקטורים שנראים כך, a u שווה ל"ו, וכמובן u שונה מ-0, כי גם v שונה מ-0. במילים אחרות, אם עבור מטריצה ריבועית a, השייכת ל-fnn, למה ל-fnn? כי אנחנו רוצים שהאיברים של A וכל התוצאות שלנו יהיו בסיס בשדה F, אותו שדה שיש לנו כאן. לכן, אם עבור מטריצה ריבועית N עלינו, נגדיר ש-U שונה מ-0 ב-FN הוא וקטור עצמי עם ערך עצמי למדא באופן הבא A U שווה למדא U. a u שווה למדא u, זה מה שנגדיר. אז בהינתן מטריצה נחפש וקטורים עצמיים u עם ערכים עצמיים למדא עבור המטריצה שתיתנו לי, ונוכל אחר כך לחזור חזרה לאופרטור t לפי המפתח הבא. ניקח את האופרטור, נבחר בסיס. נבנה מטריצה מייצגת, נשתמש במשפט הזה, כבר ראינו מהמשפט הזה שמה שאנחנו צריכים לחפש זה עבור המטריצות a u שווה למד u, a u שווה למד ה u, זה מה שכתוב כאן, ועכשיו צריך לעבור חזרה מפה לפה. שוב, לוקחים אופרטור, בוחרים בסיס b, בונים מטריצה מייצגת t לפי b. למטריצה נקרא A. נעבוד עם המטריצה, נחשב U ולמדה עבור A. עכשיו, מה-U שמצאנו ל-A והלמדה שמצאנו ב-A, נחזור חזרה ל-V והלמדה של T. איך עושים את זה? הנה כל השלבים. יש לנו אופרטור, יש לנו בסיס. שלב ראשון, בונים את המטריצה המייצגת. T לפי B זו המטריצה A. זהו. עכשיו שמים בצד את האופרטור. מוצאים את המטריצה, מוצאים ערכים עצמיים ווקטורים עצמיים של A, מוצאים את U, מוצאים את הלמדה המתאימים. יש לי ערך עצמי ווקטור עצמי למטריצה, עכשיו חוזרים חזרה ל-T. איך חוזרים? זכרו, מחפשים למדה ומחפשים V, מה יש לי? למדה ו-U, ולכן הלמדה שמצאנו ב-F עבור A זה אותו למדה, כלומר אותו ערך עצמי עבור T, הנה. הלמדה שכתוב כאן זה אותה למדה שכתובה כאן. מצאתם ל-a, אותו דבר עובד ל-t. אז עם הלמדות, סיימנו. עם הוקטורים, כמעט סיימנו. אנחנו מצאנו u, אנחנו מחפשים v. איך חוזרים חזרה? אהה, ה-u שמצאנו ב-fn, שמתאים ללמדה, מקיים, ה-u שפה, מקיים vb. כלומר, מי זה u? u הוא וקטור הקורדינטות של ה-v שאני מחפשת לפי הבסיס b. רגע, u נתון, b נתון, אין בעיה לשחזר גם את v, ולכן אני יכולה למצוא את v ב-v. ברגע שנתתם לי את u ואת הבסיס, אני יודעת לחזור חזרה לווקטור המקורי. ואז מצאתי גם את הווקטור העצמי של t. u ולמדה של a ייתנו לי. למדה ו-v של t. ולעבוד עם מטריצות זה הרבה הרבה יותר קל. קצת מסובך? בואו נראה רגע דוגמה לפני שבאמת נעשה את החשבונות. בואו נסתכל על האופרטור t מ-r2x ל-r2x הלינארי שמוגדר לפי הנוסחה שכתובה פה. נוסחה ארוכה וקשה. לכו תמצאו פולינום עכשיו שיקיים. T של הפולינום שווה לכפולה כפול אותו פולינום. וואו, זה נראה מסובך. אז מה אנחנו עושים? הרגע ראינו. דבר ראשון, בונים מטריצה מייצגת. נבחר בסיס כלשהו ונבנה מטריצה מייצגת. בסיס כלשהו, מה כדאי לנו? נכון, כדאי לנו משהו שקל לחשב את המייצגת, ולכן נבחר את הסטנדרטי. לחשב מטריצה מייצגת לפי סטנדרטי, בלי חישובים, אנחנו מיד יודעים לעשות את החשבונות. הנה. זוכרים? אני אזכיר שוב, A הוא הראשון, המקדמים של A בעמודה הראשונה, 1, 7, 1. B הוא השני, המקדמים של B בעמודה השנייה, 4, 2, 0, 4, 2, 0. וכנ"ל עבור C, C הוא השלישי בתור, המקדמים שלו הם העמודה השלישית, מינוס 1, מינוס 5 ו-3. זהו, מצאנו ללא חישובים. מטריצה מייצגת לפי אחד הבסיסים, לא משנה איזה, הכי קל, בסיס סטנדרטי. מעולה. עכשיו, אם נדע לחשב ערכים עצמיים ווקטורים עצמיים עבור המטריצה A, נוכל לחזור חזרה עבור T. אז הנה A, מה אנחנו מחפשים? אנחנו מחפשים U ב-R3, כך ש-U שווה ל"M U, מטריצה כפול עמודה שווה לסקלר כפול אותה עמודה. זה מה שאנחנו מחפשים. נניח שאנחנו יודעים לעשות את זה, כי את זה נעשה מאוד בקלות. אבל אנחנו עוד לא יודעים, ולכן מה עושים כרגע? נכון, מנחשים. שימו לב שסכום האיברים בכל שורה של A שווה ל-4. 1 ועוד 4 פחות 1, 4. 7 ועוד 2 פחות 5, 4. 1 ועוד 0 ועוד 3, 4. איך מקבלים במטריצה את סכום איברי השורה? זוכרים? לוקחים את A וכופלים באחדים. כשניקח את A ונכפול באחדים, נקבל 4, 4, 4. תוציאו את ה-4 החוצה ותקבלו 4 כפול 1, 1, 1. A, שימו לב, מטריצה A כפול 1 שווה 4 כפול 1 A U שווה למדה U. מה כתוב כאן? כתוב כאן שלמדה שווה 4 הוא ערך עצמי של A. עם וקטור עצמי, 1, 1, 1. מה אנחנו יודעים עכשיו? מה אמר לנו המפתח חזרה ל-T? למדא שווה 4 ערך עצמי של A, הוא יהיה גם של T. אבל זהירות, U זה 1, 1, 1, הוא לא יכול להיות וקטור עצמי של T. וקטור עצמי של T זה פולינומים. אה, אבל לא בעיה לבנות אותו. אני יודעת מהו הבסיס שלי. E, הסטנדרטי. אני יודעת מה הוא u, 1, 1, 1, אז אני אדע לשחזר חזרה את הוקטור v, כי v, אני יודעת את וקטור הקורדינטות שלו לפי סטנדרטי. בואו נסתכל. וקטור הקורדינטות של v לפי הבסיס e. u נתון, e נתון, בואו נשחזר חזרה את v. אז עכשיו אנחנו כבר יודעים ערך עצמי ווקטור עצמי עבור t. למדה שווה 4 הוא הערך העצמי של t כמו של a והווקטור העצמי זה לבנות את הווקטור המתאים ל 1 1, 1, לפי הבסיס הסטנדרטי. כלומר, 1 כפול הראשון ועוד 1 כפול השני ועוד 1 כפול השלישי. ולכן הווקטור v יהיה 1 כפול 1 ועוד 1 כפול x ועוד 1 כפול x בריבוע. 1 ועוד x ועוד x בריבוע. לכן עבור ה-t הזה מצאתי וקטור עצמי v אחד ועוד x ועוד x בריבוע, המתאים לערך העצמי, למדא שווה 4. זהו חברים, סיימנו. בשיעור הבא, סוף סוף נעשה את הצעד המתאים, נגדיר ערכים עצמיים ווקטורים עצמיים עבור מטריצות, כדי שנוכל למצוא ערכים עצמיים ווקטורים עצמיים עבור האופרטור שלנו. תודה רבה.